בוקר יום החום הפך לקום הזמן רץ לאחור ובמראה נראים פרצופים כל כך מוזרים הרכבת לצ'סטרפילד יוצאת מרצית מספר 4. שימו לב, הרכבת לנוטינגהם יוצאת עוד מספר דקות מרצית מספר 6. יפה. עליזה, אל תחלמי, כבר מאוחר. הרכבת עדיין כאן. תמיד אותו דבר, היא חייבת להתווכח. ואת תמיד נהנית להעיר לה, סיליה. עלי מהר. את כבר בפנים. היכנסי לקרון, גברת ספייסם. תודה. אני אעזור לך. עליזה, איפה היא? הודעה אחרונה לנוסעים לנוטינגהם. אני מקווה שהיא לא התרחקה. נא לעלות לקרונות. הצלחנו, אף אחד לא ראה שהרבדתי אותך בסל. התנהגת יפה, נבי ארנבי. מהר לקרון. את רוצה שכל הנושאים יחכו רק לך? בסדר, תפסיק בבקשה לדחוף. אני אדחוף אותך כמה שיתחשק לי. דודך חושב שאם יש לו כובע של מבקר כרטיסים, אז הוא כבר איש חשוב. הסתכל נבי, איזה נושאים מוזרים יושבים בקרון. בבקשה, רבותיי, הכינו את הכרטיסים לביקורת. אלמתי, איפה הכרטיס שלך? לא ידעתי שצריך כרטיס נסיעה. אין דבר כזה. לא. לא. היא לא ידעה. זה מצב מסובך מאוד. ולא כרטיס אסור לי להניח לך לנסוע, אני מצטער. כן, זה נכון. זה ידוע לכל. בלי כרטיס אפשר לנסוע. הקשיבי לי היטב. לא ייתכן שלא ידעת. זה מצחיק. נכון. זה ממש מגוחך. אנחנו לא מאמינים לאף מילה. זו פשוט רמאות. בכלל לא ראינו בתחנת הרכבת אשנב למכירת כרטיסים. נכון מאוד. אילו היה שם אשנב, הייתי בוודאי קונה כרטיס נסיעה. באמת, היא עוד ממשיכה לשקר. והיא חושבת שנאמין לה. ילדה טיפשה, ממש לא יאמן. אני לא מאמין לך. אני לא משקרת. אני לא מאמין לך. אבל אני סולח. כן, אני סולח. עליזה. ימתי דמתי או שרק נדמה לי?
הפסיקי, אליזה, זה לא מנומס לנעוץ עיניים באנשים. אני לא נועצת עיניים, אני רק קוראת מה כתוב בעיתון שלו. משעמם לי, והקריאה היא בילוי מעניין. מסבירים כאן מדוע יש חורים בגבינה השוויצרית. זה באמת מעניין, אבל אני לא מוצאת את סוף המאמר. אליזה! אולי כאן? לא, אדון טייש, בבקשה, אל תאכל את העיתון. עדיין לא גמרתי לקרוא אותו. אוי ואבוי. בבקשה, אל תתחילו לריב. זו לא אשמתי. הטייש אכל את הכובע הזה וזה לא בסדר מצידו. ביקשתי ממנו להחזיר לי אותו. רציתי לקרוא מה שהיה כתוב בכובע. הכובע? זה היה מעניין מאוד. ילדה טיפשה. אני זקוק לכובע שלי, קר לי בראש. זו אשמת הטייש, הוא אכל אותו. אני רק רציתי לקרוא את המאמר שהיה מודפס עליו. התחנה הבאה, ארץ הפלאות, דרום. אדוני המבקר, הילדה הזאת הרסה לי את הכובע. לא, לא. בזה הרגע עצרנו בתחנת דרום של ארץ הפלאות. סליחה על הטלטולים, הנהג הוא חסר ניסיון. תסתכל, נבי, הנה כל ידידינו מארץ הפלאות. טוב מאוד, אני מרגיש הרבה יותר רגוע. אני מודה שעד עכשיו גם אני לא הייתי שקטה. חברינו למסע עושים רושם מוזר מאוד. כל העניין נראה לי מטורף לגמרי. ניצחנו בתחרות! עידן! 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 הניצחון מובטח! ניסלתי שים לביקורת. קבל אותו בבקשה! או! מישהו כאן ירד מהפסים, זה לא מוצא חן בעיניי. נהיה צפוף מדי בקרון, וזה לא מוצא חן בעיניי. להלן כל החדשות הטריות, ישר מבית הדפוס. הדיו עדיין לך. אולי נרד מהרכבת? הוצאה מיוחדת. תודה, כבר ראיתי עיתון היום, הוא נמצא אצלי בבטן. תה חם, תה חם, מי רוצה לשתות תה? ברצון אשתה ספל תה. בבקשה. כבר הגענו? או לא, תודה. שיניתי דעתי. אשתה את התה שלי מאוחר יותר. אני רגילה לשתות תה בחלב, אבל לא את תה עם מחבר. הרכבת יצאה שוב לדרך, והפעם בלי זעזועים מיוחדים. מה פירוש הדבר? אני לא מבינה כלום. אם זה יימשך כך, אני מעדיפה לרדת. או! אמור לי, נבי, האם זה נגמר לך? אנחנו עופים! החזיקי בי חזק, אליזה, יש לי פחד כבר. כן! אבל כשמתרגלים למצב, אפשר ליהנות מהנוף היפה. כן! עוד מעט ניתקל בחומה, צריך לעצור מיד את הרכבת. אל תדאגי, אליזה, זו לא חומת הארמון, אלה בסך הכל עננים. כן? יפה!
מדוע פתאום חשוך כל כך? זאת צדפה! הרכבת נכנסה למנהרה, איך נצא מכאן? את השאלה הזאת שאלתי גם אני את עצמי. אני יודעת מה נעשה. מהעשן הזה חייבים להשתעל. תחנה סופית על כל הנוסעים לרדת ואל תשכחו חפצים. האם עשית את זה בכוונה? אתה כנראה לא דואג לשלום הנוסעים שלך. אני חושבת שזו שערורייה. בעצם איפה אנחנו? יש לי הרגשה שכבר הייתי כאן פעם. זו ממלכת השחמט. מה? אני רואה רק שממה. בואי ואראה לך. אתה בטוח שלא התבלבלת במקרה? אז בוא. הנה זה! אתה צודק, לוח שח גדול ושני ארמונות. אחד שייך למלכת השח הלבנה והשני שייך לאחותה. מסכנה, גם לה יש אחות? אם אחת משתי האחיות ראויה לרחמים, הרי זו אני. כן, כמובן, אבל מדוע? סלחי לנו, גבירתי, אני קצת מבולבלת מכל מה שקרה לנו היום. אני אחותה התאומה של מלכת השח הלבנה, אבל אנחנו שונות זו מזו, שונות באופן קיצוני. את רואה? אני הרבה יותר מהירה ממנה ותמיד נמצאת בתנועה. אינני עומדת לרגע. עכשיו אני בטוחה שכל זה הוא חלום. הזדרזי, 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 אסור לנו לאבד זמן. מדוע? את רוצה לשחק או לא? צריך לרוץ, תמיד לרוץ, כמה שיותר מהר, יותר מהר, הרבה יותר מהר. תקמלו לה, אני זפסיקי. לאן אנחנו רצים? נדמה לי שאנחנו לא מתקדמים. אנחנו רצים ורצים ונשארים לעמוד באותו המקום. איך זה ייתכן? לפי דברייך רואי מיד שאת חדשה כאן אצלנו. בארץ השחמט, מי שרוצה לשמור על מקומו חייב לרוץ כל הזמן. אבל אם את רוצה לחזור למקום שממנו באת, עלייך לרוץ במהירות כפולה. אני אדגים לך. רוצי, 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 רוצי. יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר. אני לא יכולה. שלום אחותי. גם הפעם אחרת כרגיל. הגיע הזמן להתחיל במשחק. הגיע הזמן שיחזור הביתה. אינה חוזרת לשום מקום. קודם עלינו לדעת מי המנצח. קחי, את מתחילה. אני זכיתי ואני מתחילה ראשונה. אני בוחרת באליזה, היא חכמה מאוד. תודה רבה. זה כבוד גדול מלכתי, אבל מה עליי לעשות? אני עדיין לא יודעת במה מדובר, גבירתי. אל תאמצי את הראש היפה שלך, אליזה. אין מה לדעת, בצעי רק את ההוראות שאתן לך. מה דעתך? כדאי לבחור את מלכת הלב? כן, זו בחירה מוצלחת. אני אקח את מלך הלב. ועכשיו אקח את טווידלדי. ואני לוקחת את טווידלדם. ארנב האביב אליי. והליצן אליי. נבי, עכשיו הבנתי את כל העניין. אנחנו עומדים להשתתף במשחק שח, פשוט מאוד. אתה בא איתי. ואתה אליי. זה יכול להיות נחמד. אם הם יקפידו על כללי המשחק. אתם הצוות הנבחר, ואין ספק שתוכלו לנצח. אני מקווה שאת יודעת איך מתנהגים על לוח המשחק. אין לי כל מושג. קודם כל, לבשי את הבגד המתאים. אי אפשר לשחק בסמלה הזאת. כל התלבושות מוכנות. לחייד שלי יש ידי זהב ממש. נקווה שאין במידות הנכונות.
אתה יודע איזה תפקיד הוטל עליי? חייל. ועלייך להיות מרוצה, זה התפקיד הטוב ביותר לשחקן מתחיל. החיילים הם הראשונים שיוצאים מהמשחק. היזהרי, אליזה! קיבלת מכה חזקה? לא, נבי, זה בסדר. קדימה! תנו לנו קרב מרתק! אני סומכת עליכם שתרגילו משחק מעולה ומרתק! ובכן, התחילו! הילחמו לחיים ולמוות! הניצחון יהיה שלנו! מה פתאום עלה בדעתי הרעיון הטיפשי לבוא לכאן? הייתי יכולה להישאר בארמון וללגום לי בשקט ספל תה ולסדר סוף סוף את הבגדים בארונות שלי. תראי, אמא, בסופו של דבר תהני. החייל המלכותי, התקדם בבקשה אל מספר 4! היא מתכוונת אלייך. מאין לך? זה יכול להיות גם טווידלדם. לא, הכוונה אלייך, מספר 4 נמצא בדיוק לפנייך, התקדמי אליזה. חייל מלכותי! כן? מדוע אינך מבצעת את ההוראות שלי? התקדמי בבקשה למספר 4! איפה נמצא מספר 4 הטיפשי הזה? בדיוק לפנייך, שתי משבצות קדימה! בסדר, אם אין ברירה אני אעבור לשם. מה זה? נדבקתי לרצפה! אני רואה שמישהו מרח את הלוח בדבש. זה מנוגד לכללי המשחק. זה היה רעיון שלי, ילדתי. אני אוהבת לרמות במשחק שח. טווילדי, התקדם למספר 5! טווילדם, עכשיו עבור למספר 4! מה איתכם? הפסיקו לריב! שש בבקשה! הרץ מאחת ירוץ לשש בבקשה! הצריח יתקדם עד כמה שהוא יכול! הצריח ירוץ בכל המהירות האפשרית! החייל מבית שבע יעבור לבית שש! הפרש משמונה יעבור לשש! הפרש מאחת יעבור לשבע! והרץ מג' לאלף שלוש! יותר מהר! סך הכל יותר במרץ! אפשר לחשוב שתקף אתכם שיתוק! יותר מהר! יותר מהר! הרץ היה צריך להיות מזמן בדרך! זוזו כבר! איפה הצריח שלי? זהו! ועכשיו הפרש הלבן! שמאלה! לא. או ידידי, אתה עף מהמשחק. בילה מסכן, תמיד זה קורה לו. חופשים! פנו בבקשה את הפצוע מהמגרש! שלום! קדימה! מתי כבר יגיע תורי לזוז? אני מתחילה להשתעמם! כשיגיע תורך אני אודיע לך, גברת שמנה! מה? גברת שמנה? אוי, לא, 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 לא. אוי ואבוי, לא, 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 לא. לא, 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 לא. עוד מלכות, איך זו הייתה תאונה? אני מתנצל. לא! אל תברח, מוקלב! נשאר במקום! בזה גמרתי! זה לא יימשך כך! מעתה המשחק יתנהל לפי הכללים שלי! עכשיו נשארנו רק שנינו מלכת הלב. ברכי מהר מלוח המשחק לפני שהיא תעיף אותך. אני דבוקה ולא יכולה לזוז. אוי, כן, בכלל שכחתי מהדבש. נסי לקפוץ, אולי תצליחי.
מפה את בורחת! המשחק עדיין לא הסתיים! עשי מה שארנבים עושים, שאני בבת אחת את הכיוון! איזו בושה! לכודה כמו עכבר עלוב! היא נפלה על המשבצת המרוחה בדבש, ועכשיו היא דבוקה למקום. יש לנו מזל גדול, אליזה! כן, לשמחתי הרבה! לא, אני לא מסכימה! נתחיל את המשחק מחדש! איזה משחק, אבל אתה הפסידה! אליזה ניצחה! אליזה, אליזה, הרכבת כמעט זזה ואת חולמת. עומדת על הרציף ומנופפת ביד כמו מלכה. חידלי לשחק והיכנסי סוף סוף לקרון. מאין לך ששיחקתי, אמא? הרי לא הייתי איתי שם. על מה את מדברת, ילדה? בואי, את הרי רוצה לנסוע ברכבת. כן, אמא, אבל תגידי לי מי סיפר לך ששיחקתי. סגרו את הדלתות בבקשה. הרכבת יוצאת בדרך. בפעם הבאה נספר לכם מה חושבת אליזה על עכבר הבורג. לא עבר זמן רב מאז המריאה על כנפי דמיונה לארץ הפלאות, ואליזה מסתבכת בהרפתקה יוצאת דופן. קודם כל, נבי ארנבי נעלם, ולמרות כל מאמציה, לא מצליחה אליזה לגלות את עקבותיו של ידידה הקטן. בזמן החיפושים הנרחבים שהיא מנהלת אחריו, אליזה מגלה אזור חדש ובלתי מוכר של ארץ הפלאות שמעולם לא ביקרה בו לפני כן. וכאן היא פוגשת את עכבר הבורג, יצור מוזר מאוד שקיים רק בארץ הפלאות. אבל על כך תשמעו בפעם הבאה. מה קרה היום? צפון הפך דרום. ההר עמוק מתהום, שחור נראה אדום. כולם אומרים שלום, אך הולכים הם לשום מקום. Oh, אליזה, בארץ הפלאות, ארץ ניסים ונפלאות, בחלומות, רק שם זה יכול לקרות. של צחוק ושל דבר, ארץ של הרבה.